תראי, הכי מגניב לעבוד פה. יש פה וייבים סופר טובים ואנשים חבל על הזמן, באמת הטוב. אבל צריך לעבוד מהר, לתקתק, להגדיל ראש. אוקיי, סיור. פה זה האופן ספייס, מימין וואלה סלבס, ברנג'ה תרבות, חדשות, יהדות, שם בסוף זה אפי, וואלה תיירות, קצת עתיק אבל חמוד, פה זה המדפסת, כאן זה המחלקה הגרפית, פה זה הטכנאים. כדאי לך להיות חברה שלהם, אז תרצי לבוא סחית כשאת מגיעה אליהם. וגבר, מה הולך? שוי, הקישור. מקרר, מיקרו, קומקום, מתקן מים, תביאי לך אוכל, ותדעי שלא נהוג להביא דברים ריחות חזקים, טונה, ביצים קשות, דברים שהם גועל נפש, בסוף את תאכלי בארומה כמו כולנו פה ואת יודעת. כאן אפשר לצאת לעשן, אבל צריך לנטרל את ההפקה. לעשנת, זאת 2 4 6 צלב, מסבירים, אם יש לי אז מה זה, חזר